עצום שאין כמותו עכשיו. רן עזר, שיהיה רק טוב, תודה רבה לך. תודה. במטרה לעודד צעירים איכותיים לרצות להתגייס לשריון, החליטו בחיל לצאת מבצע חבר מביא חבר. המבטיח לחברים הבוחרים להגיע יחד לשריון, להישאר יחד לאורך כל הדרך. נגיד שלום סגן אלוף ארז לברן, מפקץ במכללה לתאום טקטי, הוגה הרעיון, שלום. שלום. מה זה מפקץ? מפקד צוות, במכללה לפיקוד טקטי. מה צוות? אתה סגן אלוף. נכון, יש לי צוות של מ"פים, שאני מכשיר אותם עכשיו במשך שנתיים. אוקיי, טוראי אלעד יצחק, סיים טירונות שריון, שלום. שלום. סיימת טירונות? אכן. איפה זה טירונות שריון היום, מותר להגיד? בדרום. בדרום. ואתה עכשיו בצמ"פ, נכון? נכון. אימון צוות מחלקה פלוגה. זה לא שאני כזה גאון, אני סתם טנקיסט. גאה מאוד. תגיד, מה הסיפור תראה את האצבעות. אתה חייב להראות. אתם מסוגלים לקחת את האצבעות האלה? היה לי כזה פעם. כזה? זה גירוזים. כן, כן. גירוזים, זיוודים, כל מיני דברים. תגיד, באת עם חבר? בהחלט. לא לפה, אבל כן, באתי חבר. לא לפה. לשריון, איך זה עבד? עבד ממש טוב. התחלנו בזה שכל אחד מאיתנו גילה שהוא מתגייס לשריון. התחברנו ביחד. אמרנו, אתה מתגייס, אני מתגייס. בוא נלך כבר ביחד. למען האמת, גילינו יחסית מאוחר למבצע, זה היה די מוזר. הגענו לשריון, דיבר איתנו מ"פ מהשריון, אמרנו לאיזה חטיבה אתם רוצים ללכת, אמרנו לנו מושג, בואו ל-188. חטיבת שריון? חטיבת שריון. לא ידענו כל כך מה ההבדל, וזה נתנו קצת הסבר קצר. אבל זה לא טאג של 188? לא, זה טאג של 460. חטיבת הדרכה. אוקיי. מי שבהכשרות עדיין בחטיבת ההדרכה. אוקיי. אחר כך עוברים... בקיצור, אתה והחבר ביחד? אני והחבר ביחד. אתם בטנק או במחלקה? במחלקה. איך עלה לך רעיון? חבל, אתה איחרת באיזה 20 ומשהו שנה, כי אני כמעט שבתתי רעב כשאני הייתי בטירונות שריון, שניתקו אותי מהאוהל. אתה מכיר את זה? הייתי מלא חבר'ה באוהל אחד, בטרום טירונות, בטירונות פתאום אני הלכתי למקום אחד וכל האחרים למקום אחר. אז לא הייתה רגישות. אחרי מג"ד מבצעית, הראתי לשיזפון להיות מג"ד גם בקורס מפקדי טנקים וגם בצמ"פ, ושם ראיתי הרבה חברים שרוצים להיות אחד עם השני, ואז הבנו שאנחנו צריכים למסד את זה בצורה מסודרת דרך הגיוס דרך מה שנקרא בישראל המילה המיתולוגית חבר'ה. זה הדבר, הרי אנשים פה לא אוהבים את הפלוגה, כאילו, זאת אומרת, אמרת שיבואו קבוצות. צריך לזכור שבשריון הרעות זה לא רק גימיק שיווקי, זה מהות. לא צריך לספר לך מה זה רעות של צוות בתוך טנק. צוות בתוך טנק זה לכל החיים. זה לכל החיים הולך. אבל מה קרה לקרנו של השריון שפתאום צריך לגייס גימיקים, ועד לפני כמה שנים המכסות היו מלאות, ופתאום זה לא לגמרי? דור החשופים בצריח, או מי שמכיר בכלל את המונח, ירד. המלחמות הגדולות של 6 הימים או יום כיפור עברו למלחמות אחרות. והשריון... הקרנו של הטנק קצת ירדה. הוא שם קצת בצד, עד שהתחילו להבין מה קורה איתו. אם זה בלבנון, למרות התקשורת ברגע הראשון, שהראתה אולי פגיעה בסמל של המרכבה, בטח במבצעים בעזה, נפגשנו, ראית איך גדוד שלי מוריד עשרות מחבלים בפעילות, בתעסוקה מבצעית, ולמעשה יותר ויותר ההבנה שהשריון לוקח חלק מאוד מרכזי בביטחון השוטף, הגבולות המדינה. אבל גם ההבנה של אנשים בשריון כמוך, שצריך גם למכור, אנחנו בעידן שיווקי, זאת אומרת, אתם נותנים עכשיו עם 16 מקוצר למתגייסים, אתם מאפשרים להם לבוא. אנחנו עושים הרבה מאוד דברים, אנחנו ראינו שגם חטיבות אחיר מגייסות, משווקות את עצמם באופן מאוד אגרסיבי, גם בבתי ספר, גם דרך האינטרנט, ואנחנו לא נמצאים במקום שאנחנו יכולים לעשות לעצמנו לא להיות שם, ולא לעודד את הגיוס, וקודם כל להסביר לאנשים מה עושה השריון, במה הוא תורם, איפה המרכיב המהותי שלו. אלעד, מה הוא עושה? הקרב. מה מסתובב עושה השריון? מכריע את גורלה של מדינת ישראל. נקודה. שחקתם אותה, הבאתם פה ילד. זה אחד שעוד לא הכיר בהתחלה. תגיד, מה גרם לך? אתה לא בגלל הגימיק, אתה רצית ללכת לשריון מלכתחילה. בטח. למה? בהתחלה נלהבתי עם ההמון, חיר. מאוד רציתי, אמרתי נחל, זה המקום. קצת פתחו לי את הראש. יש לי חבר שאח שלו היה גנן, שזה מפקד בקורס מפקדים. כן. זהו, יש לו כיסא מיוחד, הוא יושב מעל המתק והוא משגיח עליו. כיסא מסוכן, מה שנקרא. אני אהבתי כמה גננים מהתקוות שלהם. הוא הרחיב לי את האופקים, סיפר לי על השריון. בעיקר אני באתי מרקע אידיאולוגי, אני רוצה להתגייס כי אני רוצה לשנות. אם אתה רוצה להתגייס כי אתה רוצה לשנות, אז תבין איפה שיש לך אחר ולשנות. אתה חושב על קריירה צבאית? לא יודע, זה כרגע לא פחות מעניין אותי, יותר מעניין אותי להיות מפקד. עכשיו, גמרת טירונות, בטירונות הרי לא עולים על טנק.
תיאוריות לא עולים על טנק. אחר כך יש מקצוע, עכשיו אתה כבר מתאמן על טנק? בטח, ודאי. ואתה אוהב את זה? מאוד. תיזהר, אפשר להיקשר לטנק יותר מדי. למה? להתחיל לדבר עליו במונחים אירוטיים. אני מדבר מניסיון. אנחנו עברו המון שנים. תגיד, ובתוך החבר'ה, כאילו, בשכבה שלך, אתה ראית שאתה לבד או שאין שם בעיה לשריון? לא, אני יכול להגיד שמהבית ספר שלי יש אחוז ניכר שחורי שריון, גם לפלסר. אבל בכל אופן, כל מי שאני פוגש אותו, מהבית ספר, לא מהבית ספר, מהעיר לפחות, אני יכול לשטוף אותו לשריון בשנייה. כי אני הבנתי מבפנים את המהות של לבוא לשריון. את המהות של להיות שם. אתה לא דואג כרגע רק לבט"ש, ואתה לא דואג כרגע רק לאורחות החיים של בני ישראל, אתה דואג ביטחון שוטף. ביטחון שוטף. איך היציאות בתקופתי פעם בחודש? האמת היא יציאות מעולות. באמת? כן. עכשיו הם נזכרו בהכל. גם בזה טיפנו. טוב, תגיד, והטנקאות חוזרת לאופנה? חזרתם להתאמן? הורדתם את החלודה אחרי כל מה שהיה? חזרנו להתאמן, חזרנו לקשירות הבסיס, להיות טנקיסטים קודם כל. והפרויקט של החבר מביא חבר, היתרון הגדול שלו זה העזרה בתחילת הטירונות. כשאנשים מגיעים לבד, תקופה קשה. יחד עם חברים, צריך להגיד שלמשל במחזור קודם, אף אחד מאלה שהתגייסו דרך הפרויקט לא נשר. לא נשר. וצריך עוד להגיד גילוי נאות, אני באמת, אין לי מה להתווכח איתכם. טנקיסט נשאר, זה הולך עד המוות. בהצלחה, תודה. תודה רבה. תודה רבה.